אנחנו עכשיו, בעזרת השם, מחר בלילה, כבר אנחנו מתכוננים לעשות הדלקת נר ראשון של חנוכה. כדאי להבין שפעם אני חושב שאמרתי לכם את זה, אנחנו כל הזמן בתפילה שלנו לא מזכירים את הנס של פך השמן. זה מאוד מעניין. מהי חנוכה? הגמרא אומרת שעיקר הנס שאנחנו אומרים זה על הנס הגדול הזה. ואילו בתפילה אין שום מילה על הניסים ועל הנפלאות, ימי מתתיהו, גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, רשעים ביד צדיקים, תמימים ביד טהורים, זה מי עוסק תורתך. לא כתוב. אתה כותב בסוף, ועשית ימין שים נפלאות. אתה יכול לפרש את זה על פח השמן, אתה יכול לפרש על המלחמות. ועד רבה מהפשט של הפסוק, משמע על המלחמות. שאלה שנייה, בכל ספר המכבים, יש מכבים אחד, מכבים שניים. מכבים אחד זה נכתב באותו זמן. מכבים שניים אומרים שזה קצת יותר מאוחר. אבל באף לא מוזכר, אף אחד לא מזכיר את הנס הגדול של פך השמן. זה באמת שאלה. לכן היו הרשעים שתמיד מחפשים עלילות דברים, מוצאים עלילות כמה, וזה לא היה, זה היה בגלל המלחמות. עד היום הרשעים כך חושבים, והרשעים קיים נגרש, השקט לא יכולו. אבל אנו שמאמינים בדברי הרז"ל יודעים שהיה נס של פך השמן. אז השאלה היא, מדוע זה לא נזכר לא בספר מכבים, ומדוע זה לא נזכר גם כן בתפילה שלנו. וכתוב בעצם שקיבלו עליהם, שהעם קיבל על עצמו לשנה אחרת, בהלל ובהודאה. כתוב שאף אחד לא קיבל את הנס בשביל פך השמן, הלל ובהודאה, זה מה שכתוב. אני חושב להגיד דבר כזה, אין ספק שהיה נס של פך השמן. אבל כשאתה רוצה לדבר לאנשים, אתה רוצה להגיד לאנשים, תראו, היה נס גדול. אתה אומר להם דבר שהם ראו, או דברים שהם לא ראו. מה אתה אומר להם? כשאתה בא לומר לאנשים, תשמעו איזה נס גדול היה לנו. באו הרבה אויבים עלינו, עם כוחות עצומים, לא היה לנו נשק, לא היה לנו חיילים, בכל זאת ניצחנו אותם, וברוך השם, הכל הלך לטובתנו, זה נס גדול. אני נותן לכם עדות, שאני זוכר מלחמת השחרור, אני זוכר את זה. ולא היה אוכל, היה, ירושלים הייתה סגורה, הקיפו אותה, והיו באים שיירות, בדרך היו, עד היום שאתם הולכים בתל אביב לירושלים, בדרך אתם רואים את השריונות האלה, אני זוכר את זה. זוכר את זה כאילו זה היה אתמול, שהיו מפגיזים אותם. אתה לא יכול לבוא לספר דבר שלא ראו אנשים. לכן רבותינו תמיד רצו לעשות את הנס מה שראו האנשים. ולספר להם גם מה שראו. וגם ספר המכבים שנכתב, אמרו להם בואו תראו מה קרה לנו, הנה ההיסטוריה. אלכסנדר מוקדון, ככה היה, וככה הסיפור, וככה זה. אז תמיד כתבו דברים שהעם ראה אותם. מי היה מותר לו להיכנס להיכל? חס ושלום. יש עזרת כהנים, אסור ליהודי להיכנס שם אפילו. מותר ליהודי להיכנס לא להיכל, לעזרת כהנים מותר לו להיכנס? לא. יש לך עזרת כהנים, יש לך בתוך עזרת כהנים מקום שמותר להיכנס לכהנים שעושים את ההדלקה. ואחרי יש לך עוד מקום שזה פעם בשנה היו נכנסים. המנורה איפה היא הייתה? בהיכל. ההיכל היה מחולק לשני חלקים, פה היה קודש קודשים, ופה היה היכל, פה היה שלושה דברים היו שם. מה עם השלושה דברים? מנורה, קטורת, מזבח הקטורת, שולחן. אם כן, שלושה דברים. מי ראה את זה? מי נגע בזה? מי נכנס לשם? כהנים. לא כולם אפילו. חלק קטן מהכהנים של המשמרות שלהם. הכהנים חילקו אותם ל-24 משמרות, וכל שבוע היה לו משמר, אז ראו איזה חלק קטן מהכהנים. אפילו לא חלק של 1-12. בוא נגיד שאם זה היה ביום ראשון, בכלל לא ראו את זה הכהנים. ואם היה ביום, נגיד ביום אחר, לא ביום שבת, היו מחליפים. אז ראו את זה, עוד כמה כהנים ראו את זה. היה להם מה לא, חילקו אותם למשמרות, 24 משמרות. אז מי ראה את הנס הזה של פך השמן? רק הכהנים. כשדיברו אל העם, דיברו בצורה ברורה. וגם אנחנו אומרים, יש ברייתא מאוד קדומה בגמרא, לשנה אחרת
כבעום בהלל ובהודעה. כולם שואלים, למה הברייתא לא אומרת בהדלקת נרות? שנה אחרת, תסתכלו בגמרא בשבת, שניצחו את היוונים, כבעום, בהלל, בהודעה זה בתפילה, ובהדלקת נרות. אומרים שזה מדויק בתפילה, והדליקו נרות בחצרות קודשך. בהתחלה לא הדליקו בכל בית. יש טוענים שהיה אחרי החורבן. בתחילה שהיה בבית המקדש, בחצרות בית המקדש, בחצרות בית אלוהינו, היו מדליקים את זה נרות גדולים, לא בתוך ההיכל, זה נס לעצמו, אלא גם סביב לחצרות של בית המקדש. והדליקו נרות בחצרות קודשך, זה שהיה בתפילה. לכן התפילה היא קדומה מאוד. זה מה שאמרים, והלל הוא בהודעה. בהודעה הזאת היא קדומה מאוד. ולכן היה רק פרסום של חצרות קודשך. ההודעה זה על הניסים? על הניסים, כן. כן, בהלל ובהודעה, בתפילה, כמובן. והדליקו נרות בחצרות קודשך. שנחרב הבית, ולא היה הנס הגדול בחצרות קודשך. אז קיבלו את הנס הזה, והפיצו אותו לכל בית ובית בישראל. ומעניין מאוד איך הייתה המנורה, עד היום יש מחלוקת, הרמב״ם עושה אותה בצורה של עד היום הרובביץ' הם אוהבים את הרמב״ם. עושים את המנורה בדיוק כמו הרמב״ם. ואילו המנורה שכל מה שמוצאים תמיד בהיסטוריה, וכל מה שמוצאים אפילו בתקופת הבית, זה היה עגול. וגם ברומא, התמונה שהביאו את טיטוס. של טיטוס, בקשת טיטוס, זה בדיוק נבנה בזמן שהביא החורבן. הם עשו את זה ב-72. בית המקדש נחרב ב-70, אנחנו רואים ב-68 לספירה. תמיד אנחנו סופרים 68, כתוב בזוהר. אבל החוקרים אומרים כולם שזה היה ב-80. והקשת טיטוס ב-72 היה החורבן, ושנתיים אחרי החורבן היה להם את כלי המקדש. אתם ראיתם בקשת טיטוס, לא? איך שהם לוקחים אותם. אז זה גם כן היה צורה עגולה יותר, שזה לא היה ממש בצורה כזאת. לא, אפשר להביא ראייה. אבל הרבה מבתי כנסיות שהיה בזמן החורבן מצאו כל מיני מקורות, שבתוך בית הכנסת ציירו גם כן את המנורה. זה היה סמל של היהודים. גם היום, מדינת ישראל יש לה את הסמל המנורה. אז המנורות שמצאו אותם, תמיד הם היו עגולים, לא מצאו כאלה באלכסונים כמו שיטת הרמב״ם. אבל הם טוענים, אני פעם ראיתי שהרבי מלובביץ' הוא טוען שגם רש"י הולך בשיטת הרמב״ם. הוא מביא, הוא אומר שגם הפשט ברש"י זה כמו הרמב״ם, שהיו הולכים ישר, קנים בצורה כזאת ולא בצורה מעוגלת. על כל פנים, חג החנוכה זה חג חשוב שהרוח ניצח את הכוח. עכשיו אספר לכם סיפור. אני הייתי בפרס כשהיה המהפכה. יום אחד הייתי יושב עם אשתי ורואים את הטלוויזיה של המלחמה שהתחילה הבלגן, והמלך שלח חיילים והרגו את כל הסטודנטים שאז הפגינו נגדו. נכנסו שם, פח, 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 התחילו להרוג. אמרתי לאשתי, פה הסוף של המלך. תדעי לך, הסוף מתקרב. אמרה לי, למה? תמיד הרוח ניצח את הכוח. תראו, בכל ההיסטוריה, למשל, רומא, מי כבש אותה? הנוצרים. הם היו רוח, לא היו כוח. באסלאם גם, בכל המקומות, חוץ, אני חושב, אסלאם זה היה כוח וחרב. אבל רוב המקומות של הניצחון, זה היה תמיד, שהמדינות התהפכו, זה היה הרוח. וכיוון שהמוסלמים הארורים האלה של פרס, זה באו ברוח, באמונה, והצבא בא בכוח, אמרתי, אני בטוח, אמרתי לאשתי, הם ינצחו. וכך היה, לא עברו ימים מועטים, לא שינו. תמיד תלמדו, הכוח שיש ברוח הוא הרבה הרבה יותר חזק מאשר הכוח שבטנקים ובמטוסים וכלום. הרוח מנצחת בסוף. וכך היה, וכל כמעט כל המקומות שהיו מהפכות, באו והרגו ולא עזר. סטלין הרג מיליוני אנשים. מיליוני אנשים. יש טוענים הרג יותר מהיטלר. יש להם ראיות. היטלר הרג רוסים, אני יודע, 10 מיליון, ואומרים שהוא הרג 20 מיליון. ככה טוענים. אבל מי ניצח בסוף? רואים שנפלו כל השלטון השקרן הזה והרמאות הזו של קומוניסטים שדואגים לאנשים ורוצים שיהיה טוב לאנשים. הם היו הכי מסכנים,
הכי אומללים והכי אנשים שלא הצליחו. אז רואים שלא הכוח בא, אני ארוג אותם, כך הוא חשב סטלין, שמיד אותם. לא, הראו הרבה פילוסופים, חכמים, אמרו להם שהשיטה היא לא נכונה, שיטת הקומוניזם היא לא טובה, והם בעצמם נפלו, אשר בא גרובוצ'וב ופינה את כל הכוח שלהם. ומה הציפור יגדיל תורה ויש מניין? לא, חסר אחד. טוב. ראיתי משהו.